אוקיי. אז באמת בנושא הזה יש גם שירים וגם יש סיפורים ויש כל מיני דברים שלוקחים אותם למקומות שונים. אני בחרתי לפתוח בשיר שקוראים לו פשוט שאול ובעלת העוף, שזה הסיפור המאוד ידוע משמואל א' פרק כ"ח, שאנחנו נעיין בו עוד מעט גם כן. ואת השיר הזה כתב מישהו בשם עודד לוי, שאני ממש לא מכירה. מסתבר שהוא כתב בסך הכל איזה שבעה שירים, וכל פעם היה שולח לאיזה מצעד פזמונים, ופה ושם הצליח לו עם עופרה חזה, שבדרך כלל שירים שלו הם היו יותר דתיים כאלה, וזה הגיע למקום שישי בזכותה של עופרה חזה, לא יודעת אם זה בגלל השיר עצמו, אבל בואו נקשיב לצדוק צוברי שמבצע את השיר הזה, אחר כך נקרא אותו, טרם הכניסה למקורות. אוקיי. אז זכופית מספר אחת, שזה השיר, אני חושבת, או הווידאו. לא, זה לא זה. רק שנייה, חברים. אתה רוצה אולי להעלות את השיקופית ואחר כך בינתיים תחפש את זה? לא, אני לא רוצה לחפש, אני פשוט הולך לקישור. הבעיה שהקישור מתחבא לי מאחורי, או הנה, אוקיי, 100%. צוברי. רק שנייה, הוא מתאים את זה. Got that cold sore tingle? Think Cervarix. Cervarix can help heal cold sores fast and cuts cold sore healing time by half. Don't waste time. Think Cervarix. Cervarix. המפה מביתי אור הבוקר זרה מרחף נשמע זה השיר הזה זה Oh,
קלה ובדמעות האשר דמות עלתה כמו משחר וכל חזקי נשימה פתאום אנוכי הוא שמואל ולמה זה באת הלום כי שר ממך האל שחה המלך אל האישה ושאל לו אותה נשימה בעלתך עוד אני מה הכס עומד החלקי הליץ אל הרואה האם בלד עזבני לא בחלומות ולא באורי לשאלותה היא לא ענני את הנצח המה שד שאול למחנהו עייף מליל השמורה פחד ומורה חשבו זכר המלך האלומה את ריחות העדנים ותחת סלץ האלה יחר שיר רואים שחי המלך אל האישה ושאל אותה נשימה בעלתך או ואני מה הכס אומר לך מלכי במשהו שנורא מלבלב, אנחנו נעבור עכשיו ככה טוב, עם אווירה טובה, כי הנושא הוא בעצם לא קל, בעלת האוף, וזה לא סיפור שבא, בדרך כלל זה סיפור מסוג אחר, שאנחנו מכירים. אז בואו נעבור עכשיו, היי ליאורה. היי, היי. תודה על שעזרת לי בתכנים, אבל, וולקאם. בזמן. אגב, השיר הזה של תודוק סוברי הוא באמת עם טמפו, עם מקצב מעניין ומלווה, פשוט ככה נורנים. והסוף... לא נראה את המילים ולא יעבור לכם, אנחנו נעביר לכם. השיר הזה, בינתיים אתה יכול להעלות את המילים. רק שנייה. דרך אגב, השיר הזה ב-1970. שש, הוגש כמועמד למצעדי הפזמונים השבועיים בגל הקל, אבל הוא לא הכניסו את זה. זאת אומרת, הוא לא הצליח. אוקיי? עכשיו אנחנו עובר למילים. דליה, אפשר להזכיר לנו קצת את הסיפור של בעלת האוב התנכי? אנחנו... תודה, אורית. אני בדיוק חשבתי על זה. תודה רבה. אז גם זה יגיע. כן. הכל מגיע. אמרנו שרציתי להתחיל במשהו יותר... אז קודם כל, אלה המילים, מילות השיר. מישהו רוצה לקרוא, אנחנו הקשבנו, אז די לעבור על זה ככה, עברו על זה. מה שאני כן רוצה להדגיש פה, שלא כמו בסיפור של בעלת האור שאנחנו מכירים במקורות, הסיום. אני מכירה כל כך טוב את הסיום. הוא דווקא שמח. זאת אומרת, הוא חוזר לריחות האבנים, תחת האלה ויחוז שירועים, כי מדובר בשאול המלך שבעצם היה במקור רואה צון. כן? אז מדברים פה על כזה, אני חוזר למקור שטוב לי. ולא עם התפקיד הכבד הזה. עכשיו כן, לא שכחנו כמובן, אתם רוצים שנדבר על המבנה של השיר הזה? אבל הוא לא, רגע, בואו... אני אקרא אותו קודם. תקרא אותו, אני לא רוצה להדביש לו הרבה זמן, כי יש המון תכנים. אז תקראי אותו, דליה, תקראי אותו. דליה? אורית, את יכולה? כן, כן, אני אקרא. רד חמה לבין הרים. רד חמה לבין הרים. בכוכב זורח ממעל, רחוב על סוס יבוא שאול, לעמוד נתיב שעל. ובאחד מהבתים, אור פנס דלק לפתע, כיפות תגור אשת האוב, לעצמו מלמל בפתע.
צח המלך לאישה ושאל אותה לשמה, בעלת האוב אני, מה אקסום לך מלכי? בתוך החדר עלתה, בפינה הקלחת, ובין תמרות האשן, גוף העלתה כמו... משחת. משחת. וכל חזק נשמע פתאום, אנוכי הוא שמואל, ולמה זה באת הלום? כי שר ממך האל. העלי של... העלי סל עולה, כי האל בדד עזבני. לא בחלומות ולא באורים, לשאלותיי לא ענני. את הנצח החמה שב שאול למחנהו, עייף מליל השמורה, פחד ומורה חשו, ליקט המלך אלומיו את ריחות האבנים, ותחת עץ האלה, לא רואה מה כתוב, יכרוז שירי רועים. אוקיי, אז אני אשמח, אנחנו לא, אני לא רוצה להתעכב הרבה, אבל למישהו יש לו משהו להגיד על השיר הזה, אני אשמח לשמוע. יש פה משהו נורא תנכי. זה ברור שזה תנכי. כן, כן, אבל גם בסגנון. זה מזכיר את מה שאני זוכרת, שהוא לא רצה בתפקיד, ופה זה מובע בצורה מאוד יפה שהוא לא כל כך התלהב מהתפקיד שהוא קיבל עליו. אני לא רוצה להתעכב על זה בגלל שיש לי דברים אחרים הרבה יותר רציניים לדבר עליהם. השיר אבל הוא גם כן, הוא בעצם מסכם את הסיפור בצורה מאוד מאוד מתוצתת, לקח בפרק ראשון בדרך אליה, איפה שהיא נמצאת אחר כך, ואחר כך התוצאות. פשוט סיכום של הסיפור, בצורה מאוד ברורה, לנו זה ברור כי אנחנו מכירים את הסיפור. אם מישהו אחר היה קורא, אולי זה לא היה כל כך ברור. כן. אני לא רוצה באמת להתעכב על זה, כי אני רוצה ממש לעבור למקורות, אוקיי? אז אנחנו נעלה לכם את השקופית של המקורות עכשיו, נכון? זה מספר 2. ואנחנו נקרא ממש את פרק כ"ח שמואל א', את הסיפור, ביקשתי מגיורא שתתחיל לקרוא אם אתה יכול. כן, בשמחה. ואחר כך אנחנו נדבר על כל הנושא הזה של בעלת האוב, באמת, איך שזה מופיע, שזה מאוד מורכב. כן, תודה רבה. אוקיי. ויהי בימים ההם, ויקבצו פלישתים את מחניהם לצבא, להילחם בישראל, ויומר אחיש אל דוד, ידוע תדע כי איתי תצא במחנה, אתה ואנשיך. ויומר דוד אל אחיש, לכן אתה תדע את אשר יעשה עבדך. ויומר אחיש אל דוד, לכן שומר לראשי השמחה כל הימים. ושמואל מת ויספדו לו כל ישראל, ויקברוהו ברמה ובעירו, ושאול הסיר האובות ואת העידונים מהארץ. ויקבצו פלישתים, ויבואו ויחנו בשונם, ויקבוץ שאול את כל ישראל, ויחנו בגלבוע. ויר שאול את מחנה פלישתים, ויירה ויחרד ליבו מאוד. וישאל שאול באדוני, ולא ענה הוא. אדוני, גם בחלומות, גם באורים, גם בנביאים. ויומר שאול לעבדיו, בקשו לי אשת בעלת אוב, ואלכה אליה, ודרשה בה. ויומרו עבדיו אליו, הנה אשת בעלת אוב בעין דור. ויתחפש שאול, וילבש בגדים אחרים, וילך הוא ושני אנשים עמו, ויבואו אל האישה לילה. ויומר, קסמי נא לי באוב, והעלי לי את אשר אומר אלייך. ותומר האישה אליו, הנה אתה ידעת את אשר עשה שאול, אשר הכרית את האובות ואת העידוני מן הארץ. ולמה אתה מתנקש בנפשי להמיתני? וישבע לה שאול באדוני לאמור, חי אדוני אם יקרך אבון בדבר הזה. ותומר האישה, את מי אעלל לך? ויומר,
את שמואל העלילי. ותרא האישה את שמואל, ותזעק בקול גדול, ותאמר האישה אל שאול לאמור, למה רימיתני ואתה שאול? ויאמר לה המלך, אל תראי, כי מה ראית? ותאמר האישה אל שאול, אלוהים ראיתי עולים מן הארץ. ויאמר לה, מה תוארו? ותאמר, איש זקן עולה, והוא עוטה מעיל. וידע שאול כי שמואל הוא, ויקוד אפיים ארצה וישתחו. ויאמר שמואל אל שאול, למה הרגזתני להעלות אותי? ויאמר שאול, צר לי מאוד, ופלישתים נלחמים בי, ואלוהים שר מעלי ולא ענני. עוד, גם ביד הנביאים, גם בחלומות, ואקראה לך להודיעני מה אעשה. ויאמר שמואל, ולמה תשאלני, ואדוני שר מעליך, והי עריך. ויעש אדוני לו כאשר דיבר בידי, ויקרא אדוני את הממלכה מידיך, ויתנה לרעך לדוד. כאשר לא שמעת בקול אדוני, ולא עשית חרון אפו בעמלק, על כן הדבר הזה עשה לך אדוני היום הזה. ויתן אדוני גם את ישראל עמך ביד הפלישתים, ומחר אתה ובניך עמי, גם את מחנה ישראל ייתן אדוני ביד פלישתים. וימהר שאול, ויפול מלוא קמתו ארצה, וירא מאוד מדברי שמואל. גם כוח לא היה בו, כי לא אכל לחם כל היום, בכל הלילה. ותבוא האישה אל שאול, ותרא כי נבהל מאוד, ותאמר אליו, הנה שמעה שפחתך בקולך, ואשים נפשי בכפי, ואשמע את דבריך אשר דיברת אליי, ואתה שמענה גם אתה בכל שפחתך, ואשימה לפניך פת לחם ואכול, והיא בך כוח, כי תלך בדרך. וימאן ויאמר, לא אוכל, ויפרצו בו עבדיו, וגם האישה, וישמע לקולם, ויקם מהארץ, וישב אל המיטה, ולאישה עגל מרבק בבית, ותמהר ותזבחהו, ותיקח קמח, ותלש ותופהו, מצות. ותגש לפני שאול ולפני עבדיו, ויוכלו, ויקומו, וילכו בלילה ההוא. אוקיי, תודה רבה. אז כמו שאתם רואים, יש פה סיפור, מה זה מתח? יש פה המון שלבים לכל הסיפור הזה התנכי. אז אוקיי, אז בואו נתחיל מההתחלה. שאול, אנחנו יודעים שהוא מתח. אתם רוצים להכניס פה את התובנות שלכם, בואו נלך לשלבים שקורים פה. הייתה מלחמה עם הפלישתים, למה שאול הולך בכלל לבעלת האוב? למה הוא הולך אליה? מי יודע? הוא מפחד מהמלחמה. הדבר היחידי שבשיר הוא לא בדיוק מה שבא... אנחנו לא משאים עכשיו לשיר, אנחנו מדברים על זה, שרה. אין לו תשמע, אין לו ביטחון כבר, אז הוא מחפש מישהו אחר להישען עליו. לא, לא בטוח. למה? שרה, רוצית להגיד משהו? אם אני רוצה לומר, כן, כשהוא בא אל בעלת האוב, בעלת האוב לא ידעה שהוא המלך, ובשיר הוא אומר, היא אמרה, נדמה לי שאני זוכרת, כן מלכי, וזה הדבר היחידי שמצאתי שזה לא... אני לא ידעה שהוא המלך, כי הוא התחפש. היא לא ידעה שהוא המלך, אבל... הוא התחפש, הוא לא... הוא התחפש, נכון, אבל בשיר הוא אומר מלכי. הוא כותב שהיא כן ידעה. שרה, אני לא רוצה להשוות, אני רוצה להתמקד בסיפור הזה. תודה. אני יכול להגיד משהו? כן. שהרי הוא התחפש, כי הוא ידע שזה... הוא בעצמו הרי ידע ששמואל... חיסל את הידעונים ואת כל אלה, זה חטא, אסור לעשות את זה.
הוא חיסל. ומי שעושה, מי שעושה עבירה כזו, הוא עלול למות בידי שמיים, אני יודע מה. ולכן הוא עשה... בעלת האוב, אני לא רוצה להיות. הוא הולך לבעלת האוב, כי הוא מנסה ליצור קשר עם אלוהים, ואלוהים לא משיב לו. הוא מנסה ליצור קשר עם שמואל, הנביא שכבר נפטר. אף אחד, למי שהוא פונה לקבל איזה עזרה, הדרכה, הם לא עונים לו. למה אלוהים מסרב לענות לו? למה הוא לא מוכן? משהו עם עמלק. אלוהים רוצה להעניש אותו בגלל זה שהוא לא סיים את המלחמה עם עמלק. לא, הוא לקח שלל, כי הוא לקח שלל. הוא רצה להקריב את זה, את השברים. אלוהים אמר לו לגמור עם העמלקים, ובמקום זה הוא לקח שלל. שלל בשביל להקריב. הוא היה לקחת שלל. אז יש פה, אז בעצם אנחנו יודעים ששאול הוא בעצם עבר כל מיני חטאים. עכשיו אם זה לא היה מספיק, כן? הוא לא האמין באלוהים, וכל מיני אלוהים הדריך אותו, הוא לא הקשיב, קרה מה שקרה. ופתאום הוא כבר מתוך ייאוש, הוא אומר, אבל אני צריך איזה משהו, מה קורה במלחמה מחר? אז הוא הולך לבעלת האור. שגם זה חטא גדול בפני עצמו. הוא רצה לדעת אם הוא יחיה או ימות. זאת הייתה המטרה שלו לבוא לבעלת העוף. בוטום ליין, כמו שאת אומרת, בדיוק. הוא רצה לדעת מה יקרה מחר, אוקיי? אז זה הסיפור התנכי. ושוב, הוא הולך אליה, הוא מוסתר. היא אפילו לא ידעה שזה שאול. ואחר כך פתאום היא הזדעזעה שזה שאול, הרי אסור לך לבוא אליי, כן? אז כל הסיפור הוא באמת... דרמה נהדרת, מחזה. מחזה נפלא, שהם בעצם ניסו להעלות אותו כמה פעמים גם בארץ. נכון. בכל המקומות. זה היה נושא מעניין לכתיבה של כל מיני, ואנחנו נעבור לזה גם כן. יש לי מישהו עוד משהו להעיר על הנושא הזה שהסיפור התנכי? אני רוצה להגיד דבר שהוא מאוד אקטואלי, אני חושב, ש... הנושא הזה של להתקשר למדיום הוא דבר שהדת מאוד התנגדה לו, כי זה פגע באוטוריטי שלהם, בסמכות שלהם. ומימי התנ"ך עד, בוא נגיד, עד לפני 150 שנה או משהו כזה, אז זה בכלל היה אסור גם בנצרות וגם ביהדות, להשתמש במדיום, והיו רודפים אותם ושורפים אותם את כל המגידות הצדידות ודברים כאלה. ואנחנו עכשיו בעולה בתקופה שהדברים נפתחו, והיום יש הרבה אנשים שהם מאמינים שהם יכולים להתקשר בתור כמדיום, ואני חושב שזה מאוד אקטואלי שאז חיסלו אותם, ועכשיו אנחנו נפתחים, ואנחנו... מחפשים אותם. מה זה? מחפשים אותם. כן, כי אנחנו רואים שזה בסך הכל דבר שהוא קיים, ויש הרבה אנשים שמאמינים בזה, ויש אנשים שמשתמשים בזה. לא חייב להיות דתי, ולא חייב להיות לא דתי, וכל התחום של קוראים בקלפים, ומגידי עתידות, ומה שקוראים מידיום, היום זה מאוד פופולרי, ואני חושב שיש בזה משהו, והסיפור בתנ"ך מתאר לנו, מה יכול להיות בזה, ומה האפשרויות של אנשים מאוד מסוימים, כמו יש את בעלת האוב, שהיא מסוגלת להתקשר, והיא התקשרה לשמואל, והעלתה אותו, כך זה... אני חושב שזה מאוד סיפור שהוא מתאים להיום. אני רוצה לדעת אם זה כתוב בתנ"ך שזה חטא. כן. זה חטא, בוודאי, כתוב. כן. בהחלט, כתוב. אבל אני יכולה להוסיף למה ששימון אומר? עכשיו בארץ הרי, גם הרבנים הם מידיומס. כן, מה שרצים. והולכים כל כך הרבה ברצינות. יש הרבי המפורסם,
שכל ישראל הולכת אליו. רבי פירר. אז זה קצת איך קוראים לו? פירר. פירר, that's the one. הוא המלך שלה. פירר, סליחה, הוא לא מדיום, אני בעצמי הלכתי אליו. הוא מדיום. אתם מדברות על אבוחצירא. הוא לא מדיום, הוא איש שמכיר, באים אליו עם בעיות של בריאות, הוא מכיר את כל המערכת העולמית המומחית, מזהה ומפנה. אני הייתי אצלו והוא הפנה אותי למומחה בינלאומי במשהו, אוקיי? אז הוא רואה, הוא רואה לעתיד, הוא רואה מה שיש לך. אפשר להגיד משהו? הרי הוא לוקח כסף? רגע, מה עם הרמקול שלי? אנחנו שומעים אותך שמואל. אני רציתי להגיד משהו. הסיפור הזה שמסופר הוא מגמתי. אם אתם שמים לב, זה גם ידוע שאת כל הדברים נכתבו על ידי בית דוד. והם מנסים כל הזמן להאדיר את דוד ואת שאול, להרשיע אותו. כבר היה סיפור קודם ששאול היה צריך לצאת למלחמה נגד הפלישתים, ושמואל לא הגיע. בכוונה, ונאמרים ששאול התבושש, פתאום שמואל לא הגיע, התבושש. ואז לא הייתה לו ברירה לשאול, כי כולם לחצו עליו, והוא עשה טקס שאחר כך פתאום מופיע שמואל, וגוער בו למה הוא עשה דבר שאסור לו לעשות. זאת אומרת, יש בקטע הראשון, אם אתם קוראים את הקטע בהתחלה, אתם שמים לב שהם לא יכולים עדיין להגיד את שדוד הלך עם הפלישתים ויצא למלחמה נגד בני ישראל. פה הוא יוצא והוא שומר ראש לאחיש האגגי, אחיש, מלך הפלישתים, ודוד מסייע בידיו. את זה הם לא יכלו לסגור ולא לחסות. וכל הסיפור הזה מגמתי כדי להראות ששאול צריך היה לאבד את הממלכה ולהעביר אותה לדוד, כי בית דוד כתב את זה במגמתיות. תודה רבה, שמואל. זה בדיוק הקטע. תודה, תודה. אני אפסיק פה. אני רוצה, הסיכום של הדברים, שהמלחמה שהראה למחרת, בעצם שאול נהרג בקרב, גם הבנים שלו, וזה בדיוק המשך למה שאתה אומר, שמואל, ממלכת שאול נסתיימה באותה מלחמה, ואחר כך עלה דוד. אנחנו נעצור פה, כי אפשר לדבר על זה כל היום, אבל יש חומרים אחרים. אז ברשותכם, אנחנו נעבור לבעלת העוף, הציור שאני ביקשתי להעלות. עכשיו, סיפורי התנ״ך שימשו באמת ציירים רבים מכל העולם, ציירו את זה. אני מעלה את הציור, הזה של צייר שקוראים לו פול גוסטב דורה, במאה ה-19, צייר צרפתי שחי בין 1832-83, הוא היה בן 50 שנפטר, והוא התפרסם בציורי התנ״ך, ופה זה בדיוק הציור של בעלת העוף, שמואל שעומד שם על הסלע ככה, חצי מכוסה, שאול, כמובן שנתמך על ידי אלה שהביאו אותו, כולם מחופשים, וזה הציור של המעמד הזה. למה אני מביאה את הסיפור הזה? כי מתוך הסיפור הזה אני רוצה לעבור משאול לשאול. למה שאול? שאול צ'רניחובסקי כתב בלדה מאוד מאוד מפורסמת. ואותו שאול, וכשהוא באמת, כותבים עליו הרבה, משתמשים דווקא בצילום הזה שהוא, ואמרתי שאני אביא אותו גם כן לתשומת לבכם. אז עכשיו אנחנו נעבור לשאול. ואנחנו נדבר גם על הבלדה שהוא כתב. אז קצת על שאול צ'רניחובסקי, ושוב עליו אפשר לדבר בלי סוף, אז אני אנסה ממש לתמצת, ואחר כך אנחנו נדבר על הבלדה עצמה, גם מה זו בלדה, כי חשוב לדעת שבלדה זה סגנון כתיבה מיוחד. אז קודם כל שאול. עכשיו אני רואה שהוא נולד דווקא באותו תאריך של אמא שלי, ב-20 באוגוסט, זה הרבה שנים לפני. 20 באוגוסט 1875, נפטר ב-1900,
1943. מי? שאול טשרניחובסקי. כמובן הוא אדם יפה, יפה תואר. חזק. מאוד מאוד ידוע, אחד מגדולי המשוררים העבריים, מזוהה עם שירת טבע וגם אושרה. אני מבקשת, רגע, לא לדבר, אני ארשה לכם לדבר כשאני אסיים את זה, תודה. בסדר? מי שלא ידברו, אני רוצה פשוט לגמור את החומר ואחר כך יהיה לנו המון זמן לדבר. עכשיו, הוא באמת, אני לא אדבר על המשפחה שלו מעבר לזה שסבא שלו היה אדם מאוד משכיל, שקראו לו גם שאול. הוא תהיה גם שירה, זאת אומרת, היה שירה בבית. מגיל 5 הוא כבר קרא ספרים ברוסית, הוא נולד באוקראינה של ימינו. כן, בדרום מערב האימפריה הרוסית, בתחום המושב היהודי, ומגיל 5 קרא ספרים ברוסית, הוא כבר למד בחדר בגיל 7, למד עברית, היה בבית ספר רוסי, הוא למד, לימד את עצמו רש"י, בגיל 15 עבר לאודסה, שם הוא למד בבית ספר יהודי, הוא למד המון שפות, וכבר אז, בגיל מאוד צעיר, בתור טינג'ר, הוא התחיל כבר לכתוב שירים, כן? יותר מאוחר, הוא הצליח מאוד בלימודיו, הוא למד המון שפות, גרמנית, אנגלית וצרפתית, ויוונית ולטינית, שבסופו ישמשו אותו גם כמתרגם של כל מיני ספרים, של גתה ואחרים מאוד, ושל שייקספיר, ובאמת הוא עסק בתרגומים של כל הדברים האלה, בין השאר. הוא נתקבל לאוניברסיטה, הוא למד לטיני במיוחד, הוא רצה ללכת ללמוד רפואה, והוא גם למד רפואה. אבל בגיל צעיר, ב-1898, הוא היה בן 23, הוא הוציא את הספר הראשון שלו בעברית, על חזיונות ומנגינות. הוא למד רפואה בשוויץ, בלוזאן, באוניברסיטה. בזמן נישואיו, לימודים, הוא ניסה למלניה, שהיא גם כן ממוצא נוצריה רוסיה, ממוצא פולני וכו'. היא גם היה לה רקע של ישיבה בבית הסוהר, כי הייתה מאוד פעילה בתחומים שונים של באותה תקופה. ונולדה להם בת אחת יחידה, איזולדה, עליה לא לדבר. עכשיו פעילותו כרופא, הוא פעל כרופא, הוא היה גם רופא וגם משורר, הוא היה בקייב, במלחמת העולם הראשונה, הוא גם היה רופא צבאי, וגם עבד עם הצלב האדום כרופא. זאת אומרת, הוא שילב את שני הדברים האלה ביחד, אף פעם לא זנח את האהבה שלו לכתיבה. הוא ניסה להתקבל להיות רופא בארץ, אבל הוא לא נתקבל. ובאיזשהו שלב הוא הגיע לעזור קצת, והוא שימש כרופא, זה עניין אותי, בגימנזיה הרצליה, בשנת 1925, אני למדתי שם, אז אמרתי טוב, אני חייבת להגיד את זה. יותר מאוחר, הוא חזר, הוא ואשתו הגיעו ארצה, והם גרו בתל אביב, ברחוב אחד העם 89, והבית קיים שם עד היום. אני עושה את זה מהר, מהר, מהר. הוא היה פעיל בארגוני הסופרים וחבר בוועד הלשון העברית. היה עורך של ספרים בעברית, ספרי רפואה. הוא נבחר לנשיא כבוד של אגודת הסופרים בארץ. קיבל אזרחות כבוד בתל אביב. וכולי. פה אני אעזוב את ההיסטוריה שלו. הוא נפטר ב-1943, והוא נקבר בבית הקברות הידוע בטרומפלדור בתל אביב. זה קצת, אם מישהו יש לו משהו לציין ציוני דרך חשובים על שאול המלך, על שאול המלך לא, אבל הוא באמת כמו מלך, שאול טשרניחובסקי. אז אני אשמח לשמוע, ולא, אנחנו נעבור ישר. אם מישהו רוצה להגיד משהו על שאול עצמו, טשרניחובסקי. מישהו יש לו משהו להוסיף? לא. אוקיי, אז אנחנו נמשיך הלאה מפה. אנחנו נתמקד בנושא מה זה בלדה. כי מה שהוא כתב, הוא כתב כמה בלדות מאוד מפורסמות.
ואנחנו רוצים להתמקד בבלדה שהוא כתב שקוראים לה אין תור. מישהו יודע מה זאת בלדה, מה מטרת הבלדה, מאיפה בכלל המקור של בלדה? מישהו יודע להגיד לי משהו? אוקיי, שאני אמשיך? פרט שלמדתי את זה בתיכון. המורה שלי, אני חושבת שהתרכזנו איזה שנה על שאול צ'רניחובסקי. זה יותר קצר מסיפור. אני בטוחה שאני ידעתי מה הסמנים של הבלדה. אז אני אספר לכם כאן ממש בקיצור, ואחר כך אנחנו נעבור לשיר. בלדה היא שיר סיפורי, ועל אופי עממי, שיש בה קיימת עלילה, ויש בה מקצב מסוים, שורות קצרות, בתים קצרים, חריזה. התחילו את הבלדה לכתוב אותה, זאת אומרת, זה דבר עממי שעבר בעל פה, כמו התנ"ך כביכול, וכל פעם היו שינויים בהתאם למצב. התחילו להוציא אותה לדפוס רק במאה ה-13, כשהתחילו בעצם להדפיס דברים, ואז העלו את זה על הכתב. מה זאת אומרת, עד אז היא הייתה בעל פה, מועברת? כן, היה בעל פה. עכשיו, הפירוש בלדה בא מהמילה איטלקית, והמובן של זה, זה שיר מחול בעל קצב, אוקיי? זה שיר עם קצב. אז באמת, רוב הבלדות יש להם איזה מקצב מסוים, מבנה מסוים. הדברים שאנחנו כותבים בלדות עליהם, זה תמיד סיפור, דרמטי, שיש לו התחלה, ובדרך כלל יש לו סוף טרגי לגיבור עצמו, אוקיי? זה בערך הסיפור, יש מתח מסוים שנבנה תוך כדי הבתים הקצרים האלה, המתח נבנה גם על ידי שלפעמים אנחנו לא מקבלים את כל הסיפור, יש מין, זה קופץ מדבר לדבר, ואנחנו צריכים לנחש מה יש באמצע, וכאן זה יוצא גם סוג של מתח, אוקיי? יש אווירה מסתורית, יש שימושים מוטיביים על טבעיים, מלא רגשות, יש לזה גם כאן, דיברנו פעם על המוזיקולוגיה של השירה, שזה מקצבים, משקלים, כל זה נכנס בפנים. תחשבו שכבודו כתב את הבלדה הזאת כשהוא היה בן 18, כן? אז את אומרת שהייתה לו תובנה לא נורמלית לגבי כל, מעבר לסיפור, אבל איך באמת לכתוב בלדה, יש אפשרות להגדיל את זה אולי, שמעון? אני אנסה. כן. עכשיו אני רוצה ללכת, לפני שאנחנו נבוא לזה דווקא כן, להגיד לכם דוגמה של בלדה אחרת, שיותר בת ימינו, של תרצה אתר, גיליתי שהיא כתבה ממש ממש לפני מותה בלדה לאישה, שהייתה צריכה, היא כתבה מחזה בשם ארבע נשים, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, והיא באמת גם כתבה שם בלדה שבסוף, ששם השורה חוזרת, אך למרות הכל, הכל נגמר, מאוד טרגי, ובאמת שנכתבה מוזיקה לשיר הזה שלה ספציפי למחזמר, עוד לא ידע שלונסקי שכתב את המוזיקה, שהיא בעצם, וילנסקי, לא שלונסקי, שלונסקי כתב למוזיקה של צ'רניחובסקי, אז היא לא ידעה שהיא בעצם נפלה ונהרגה. אז זה היה מאוד מעניין, אבל כאילו היא כתבה לעצמה את הסוף. אז נחזור עכשיו לצ'רניחובסקי. עכשיו, צ'רניחובסקי קורא לזה בעין דו, יופי, תודה, שמון. וכמו שאמרתי, זה נכתב ב-1893, הוא כתב את זה, התפרסם כמה שנים אחרי זה, בעצם חמש שנים אחרי, כן, ארבע שנים אחרי זה, זה רק פורסם. וכמובן של הסיפור של שאול המלך. אז משאול לשאול, אנחנו נתחיל בקריאת הבלדה הזאת, כי אני חושבת שבאמת היא מיוחדת. מי שרוצה, אשמח. מי רוצה להתחיל? שמעון? אוקיי, אני אתחיל. ובחשכת הליל, בלי קשת ושלח, על סוס קל אנדורה,
בה שאול המלך. ובאחד הבתים אור כהה הופיע, פה תגור, הנער לא חרש הביע. את בעלת האור? כן אדוני, הנני. נא כסמי באור, צל הרואה הראיני. עלתה אש זוועות, בפינה קלחת, ושמות כל השדים ובלילה רותחת. וכנחש התפתל בין עשבי הבשן, יזחלו, יתאבחו כל תמרות האשן. ובמעגל הקסמים, בגופרית משוח, שם יעמוד המלך, לא ליבו ינוח. ביצורי ערפל וסלמים נסערים, עגלי הזיעה על לחייו ניגרים. אוקיי? מישהו אחר? מישהו רוצה להמשיך? להמשיך. אוקיי. אף רוחו בו רפתה, גם נפשו דוהבת, מים מס בו ליבו, והנבא המוות. וחייו במחזה יעברו, יתאיו, הנח לי, הנח לי, שפתיו יבראיו. עלתה הזוועות, דיממת השחת, מעגל הקסמים ועשן הקרחת. ויזכור המלך את גבע ועלומיו, אביו חלדו, תרם יגדר ועוד שמיו. ותמונות מרעיבות עיניו תחזנה, קרל ריחב יופיע ופרות תראינה. ותחלת גום שחק, גם ריחות עדנים, אל תחת צל אלה חסון כעלונים. שם שלב ינוח הרואה האלם, ולנגדו ירקדו הבקרים בתלם. אך שלווה ונועם, אך יפעה והדר, מה נעמו צלצלי פעמון העדר. אנוכי המאושר, גם בריא, גם רענן, מי איתנו חלה, וכאז תהי שענן. והצוות נוראה סגור לי בו לחצה, וכמו שפחת דמעה אל גרונו פרצה. ופתאום, וירם כל חזר גדול וחזק, וישון העלתה העיר הבזק. אנוכי הרואה למלך משכך, מאחרי הבקר יחל לו שבעך, ממחילות ריקבון על מהר גסטני, ולעצות החיים מהל איתני. מדוע מאחר רצון לקחתני ולנגיד על הברק היום הזה סבתני? קיליתי כל כוחי בסערות מלחמה, וראשי בבית כבר היה לי שממה. אמפלשת סבוני ביעוטי צל מוות, הרוח הרעה תדכאני עד מוות. איש האלוהים, מה אל יענני? כיסר מעליי, מה אעשה? ענני. איך זה נגמר? איזה סיפור. זה לא כל השקופית, זה כל השקופית. שיר מדהים. והוא? רגע, לא, של מה שהעלית, זה כל השיר היה? כן, כן, אני חושב שזה כל השקופית ששלח לי. לא, תעביר לי את זה עוד פעם חזרה. אין לי, יש לי רק שקופית אחת. תמשיך, את ההמשך. לא, אין, אין. זהו, זה עד כאן. אני... אוקיי, בסדר, כנראה שאני בסדר. אוקיי, יופי. אז תקשיבו, מה יש לכם להגיד על זה? איזה עברית, איזה סיפור שלו. אני יכולה להגיד, זה שיר מדהים. כל הצדדים מכל הכיוונים. קודם כל, השפה שלו היא מדהימה. אנחנו מדברים על מישהו שנולד ברוסיה וגדל שם, וזה איזה שפה. עכשיו, צורת הכתיבה, אנחנו מדברים, די, עברו את ימי החרוזים, אבל כל קטע חרוז, זאת אומרת, והחרוזים מקסימים. הוא מצא את המילים המתאימות לכל קטע, ואיך אומרים לחרז אותו. You know, אני חושבת שזה ממש מתאים, זה לא יומן שזה נראה. אוקיי. אתם מרגישים פה את המקצבים של השירה, אתם רואים את העליות והעריות בדרמה הזו? כן, מאוד, כן. במיוחד לקראת הסוף. לילדות שלו, לשלווה של ה... הרועים והכבשים ומשהו מאוד יפה ועוד פעם פתאום משהו כל חזק מאיר אותנו רגע מה קורה עכשיו
זאת אומרת, עכשיו יש פה דבר אחד שבאמת הוא עשה מאוד בחומה. תשימו לב, בהתחלת השיר יש שלוש נקודות. כן, בלי קשת בשלח. אוקיי, בחשכת מעלה, בלי קשת. שלוש נקודות, הוא התחיל עם שלוש נקודות, כאילו זה המשך לסיפור שכולנו מכירים. זה לא משהו חדש, זה משהו שאנחנו כבר מכירים, אבל אני עושה לזה המשך ומסכם אותו בצורה אחרת. הולך לזה נקודת מבט אחרת. גם בהתחלה, הוא בעצם מופיע פה כמו איזה אביר, לא כמו בסיפור עצמו שהוא מופיע כמו בתחפושת. שמים לב? הוא על סוס קל. נכון. אין דור הבא, שאול המלך, אבל עדיין לא עם כל ה... בלי שלח, בלי קשת, עדיין לא הטיבור, אבל ככה דוהר ככה בקלילות בחשכת הלילה. אז שוב פעם, עכשיו אין דור, דרך אגב, בעמק ישראל יש מקום כזה, יש קיבוץ כזה. כן. לא, יש מקום. כן. לא, רחוק מחיפה. לא, זה על יד הר תבור. רחוק הדרומי של חיפה. זה לא רחוק מחיפה, כן. כן, כן, כן. זה על יד הר תבור. עכשיו, המבנה של השיר, יש בו קצב, אבל גם התפתחויות, זאת אומרת, הוא כל כמה בתים, הוא עובר לסיפור אחר, כן? הוא במהפכה, סורי. הוא במהפכה נפשית מההתחלה עד הסוף. במהפכה הנפשית שלו, הוא מזכיר את כל מה שעובר עליו, מפחד מה שיעבור עליו. עכשיו מדברים פעם, מישהו אומר שאמרו שכשהוא מדבר פה על המפגש של בעלת האוב איתו, זה מתאר כביכול אחת, זה מחשפה שקספירית, הבינו שהוא גם קרא בכל השפות בזמנו, אפילו בגילו הצעיר מאוד, והוא מאוד ידע שפה ואיך דברים נכתבים, והוא בא לתאר פה דברים שהם פשוט בגיל 18, מי בכלל? ואיזה ידע של התנ"ך יש לו. זה מתאים. הוא למד את רש"י. וכן, אז אחר כך הוא מדבר על שאול, כמו שאמרתי, על הדברים היפים, אבל לא על המצב שהוא בעצם נמצא בו נורא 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 קשה. רק יותר מאוחר, אחרי שהוא נפגש עם שמואל בשיר, כמו בסיפור, הוא פתאום מבין שהוא... ויש פה גם הרבה שיח, כמו בסיפור, שיח, זאת אומרת יש בעלת האוב מדברת איתו, איש האלוהים, כן, יש שיחות, יש שיחות. מישהו עוד רוצה להגיד משהו? אני חושבת שזה ממש כמו שאמרת, שמה זה בלדה, זה ממש מתאר, זה מתאר אופי כאן, זה מתאר קצב, שורות קצרות, מתאר גם טבע, ומעניין שהוא חושב על, איך שאת אומרת, כמו משהו נשמע, עלתה, אש צבאות, קלחת, שדים, רותחת, זה גם חוזר על עצמו, וזה התיאור הוא נפלא, הוא באמת תיאור נהדר. זאת אומרת, יש פה שני תיאורים קיצוניים, מהשלווה והרוגע של הרועה. של הטבע, כן. אבא, טוב לי בחיים האלה, תעזבו אותי, ועכשיו? איפה אני נמצא עכשיו? עד הסיפור, עד הקצה של הטרגיות שבכל הסיפור הזה. אז באמת, חשבתי ש... עכשיו, הוא כתב כמובן עוד בלדות, וזאת לא הבלד היחידה שהוא כתב, הוא כתב עוד כמה בלדות, ועליהם אנחנו לא נדבר על זה, על הבלדות האלה, כי באמת אני רוצה קצת להמשיך הלאה ולהספיק את מה שניסיתי בזמן, יופי. יש למישהו עוד משהו להעיר על השיר לפני שאני עוברת? כן, אני כן. אני חושבת שהוא מרגיש מאוד נוח בשפה. אני רוצה להגיד... כאילו ממציא... רגע, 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 אורית.
אני רוצה להגיד משהו. שמואל, רגע, תן להורית לדבר, הורית התחילה. בבקשה. סליחה, אני מרגישה שהוא מרגיש מאוד נוח עם השפה העברית, עד כדי כך שהוא אפילו ממציא פה מילים חדשות, ויוצר כל מיני הטיות שאני חושבת, אפילו בשבילנו הן חדשות, שלא נחשוב על המאה ה-19 שבכלל לא היו. אז באמת, יפה מאוד. כמו מה? מדהים, מדהים. למשל? למשל, ויצורי ערפל וצלמים נשארים. והאיש, עם פלשת סבוני. כל מיני... יש יעתיו. מה זה יעתיו? זה יבואו, יבואו. כן, יש פה הרבה מילים חדשות באמת, אבל הוא היה... אני בטוחה שהוא הוסיף לא מעט מילים לשפה העברית. נכון. יש פה גם הרבה שימושים, אז אני אחזור אליך, שמוליק, לא שכחתי. המילה, האות שין מופיעה פה המון, תשימו לב, כזה מין מסתורי, בעלת האוף, כזה דבר שעשן ודברים בשן ושלח וקשת וכל הדברים האלה. טוב, שמואל. אני רציתי להגיד משהו שמאוד חשוב בנושא הזה. הבחירה של שאול להיות למלך, היא לא הייתה מקרית לחלוט בכלל. שמואל, כל הזמן רדפו אותו, העם ביקשו שתתן לנו מלך, אנחנו רוצים מלך. הוא הלך לשבט בנימין, ששבט בנימין היה מפורסם אחרי פרשת הגבעה, האישה בגבעה, והוא היה השבט הכי מבוקר בכל העם היה נגדו. והוא בוחר את שאול למלך, ולוקח אותו, ושאול לא רצה להיות מלך, והוא מורח אותו, הוא עושה לו את הטקסים פעמיים. זאת אומרת ששאול לא רצה בכלל את כל הכבוד הזה שרוצים לעשות לו. והוא אומר את זה פה, מדוע מאחר הצון לקחתני, ולנגיד על עמך כיום שמתני, הוא לא רצה בכלל את הכבוד הזה, וזה מה ששמואל עשה. שמואל, המטרה של שמואל הייתה להראות לעם, אתם בחרתם, רציתם מלך, הנה, קחו לכם מלך. זאת הייתה המטרה מלכתחילה. ובזה הוא הצליח. לכל אורך הדרך הוא שם לו מכשולים. הוא לא עזר לו. גם אם בהמשך אתם רואים איך הוא מכתיר את דוד ואיך הוא הכתיר את שאול למלך. זה מה שאני רוצה להגיד פה בפרשה הזו של שאול. כי שאול ושבט בנימין היו השבט הכי רע, זאת אומרת לא הכי רע, הכי שנו בעם. וכשהוא מביא להם מלך משם, זה ברור שבסוף, אבל שאול כן הצליח בתפקיד שלו. ואנחנו יודעים שהוא רדף את דוד, ובאמת הוא הגיע למצב כזה שהוא באמת היה, הוא כתב את זה פה, הוא כותב, עם פלשת סבוני ביוטה צל מוות, הרוח חרת את דקני את מוות. כשאין לו ברירה ואין לו עם מי לדבר, אז הוא עצמו ביטל את בעלת האוב. את כל האלה, כן, ואז הוא הולך לאשת האוב. זה כל הסיפור של שאול. נכון, הוא גם לא בטח בעצמי, הוא אומר פה בשיר, אדוני המאושר, גם בריא, גם רענן, מי איתנו חלה? וכאז אהי שענן. והיום אני כבר לא שענן. נכון. כן, ורואה, הייתי בסדר. אז תודה רבה, נעבור לשיר, נספיק גם את השיר הנבואי של יוני רכטר ואלימוה, אחרי זה אנחנו נסיים בעוד, ואנחנו נסיים בעוד שיר. אז שיר נבואי קוסמי, את השיר הזה כתב יוני רכטר, סליחה, כתב אלימוה, יוני רכטר הלחין, אבל הוא גם כתב את הבית הראשון שלו. אבל בשיר הזה מדברים יותר על מנהיגות, על הלכת בראש הציבור, בראש העדר, הענן שהולך לפני בני ישראל במדבר, כל הדברים האלה. אז אם אתם זוכרים את כל הסיפורי התנ"ך ומי הוא מנהיג, מה לא מנהיג, קוראים לזה שיר נבואי,
כי הוא מחולק לשלושה, לכמה חלקים. אז בואו נתחיל לקרוא אותו. מישהו רוצה לקרוא פה? אני יכולה. אוקיי. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר. תבין הכל, תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד עשן, תיעלם בתוך החדר, משהו בך, יאמר לך המשך בדרכך. כן. כמו שביל החלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים, שזוהרים כדי לסנבר את העיניים, משהו בך, יאמר לך המשך, בדרכך, פה. לך ישר, לך לבד, ואל תפחד, פה אל תכעס. כמו אבז הבר שחולף בשמי הערב, טס בראש החץ ולא נרתע מהמרחק. והאינסטינקט מראה, והוא בורא לו את הדרך, משהו בך, יאמר לך המשך, בדרכך, או וואו. כמו בריג'יט ברדו שתפסה כבר את העסק, השאירה מאחור את הטוב ואת הרע, ועל העניינים היא צופה מן המרפסת, משהו בך יאמר לך. שיר פשוט מקסים, שוב, נסתכל פה על מנהיגות, בכלל על מנהיגות של עם, קורא לזה שיר נבואי, כי יש פה גם את הנבואה, אתה תלך תוביל וזה, יש שיר קסמים, משהו קוסמי, לא רק קסמים, אבל משהו עולמי, יותר קוסמי, שביל חלב שחוצה את השמיים וכל הדברים האלה וכוכבים, אז גם במדבר, גם הכוכבים שמובילים אותך, אוקיי? וקובע טבע, אבז הבר שמוביל את כל האלה שעפים אחריו, תמיד יש מישהו שרש, איך אומרים, אף בראש הלהק, נכון? אחר כך הוא קורא לזה משהו עליב, למה עליב? בריג'יט ברדו זה משהו כבר תפסה את העניין, נביא? אז יש פה משהו, כן, אני חושבת שזה שיר, אבל הוא באמת, באמת רוצה להתמקד פה על לדבר על הנושא של מנהיגות, גם מבחינת האלוהים, עמוד השן, גם מבחינת הבן אדם שמוביל, גם אהבה הבר, ולעבור על משהו קצת יותר עליז, בריג'יט ברדו. למה? סקסי, את רוצה להגיד. משהו סקסי, משהו פרטי שלה, אומרים שזו בדיחה פרטית של היוצרים. תמיד היו צריכים להכניס משהו שונה ביצירה שלהם, שעשה עלי מורה. סליחה. אנחנו נשים את השיר, תקשיבו לשיר, הוא מאוד מאוד מפורסם. היום להקת זהו זה, הם שרים אותו מאוד יפה. אנחנו נקשיב לזה, ויש לי עוד משהו יפה לסיום. כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר. תבין הכל, תדע, לא תאמר מילה אחת. כמו עמוד עשן, תיעלם בתוך החדר. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. כמו שביל חלב שחוצה את השמיים, אתה הולך ישר, לא שם לב לכוכבים, שזוהרים כדי לסנבר את העיניים. משהו בך יאמר לך המשך בדרכך. לך ישר, לך לבד, אל תפחד. חולף בשמי הערב, הוא טס בראש החץ, לא נרתע מן המרחק. והאינסטינקט מראה, הוא בורא לו את הדרך, מה
שהוא בך יאמר לך המשך בדרכך כן אנחנו נמשיך מפה ממש לשיר האחרון שמאוד ידוע גם כן. יש לך משהו להעיר על השיר הזה אחרי שהקשבתם לו? אני רוצה להעיר כאן מערה מאוד כללית שהוא פונה, השיר פונה בגוף ראשון, כן? הוא מדבר על גוף ראשון. אתה תלך, אתה תעשה, אתה תצליח, אתה אל תפחד, אתה לבד. מה? גוף שני, לא שלישי. לא, הוא מדבר בגוף שני, בגוף ראשון, הוא מדבר אל מישהו. אוקיי, בגוף שלישי, נכון, צודקת, סליחה. אתה, סליחה, אותו נכון, בגוף שני, אתה. אתה, בגוף שני. אתה תעשה, כן. אוקיי, עכשיו, זה אמת שמאוד נכונה לכולנו, זאת אומרת, אתה לא צריך להיות מנהיג בשביל לדעת לאן אתה הולך ולא לפחד ולהיות מודע לדברים שאתה עושה, כולנו מנהיגים למעשה, כולנו, זה החיים של כולנו, ותמיד צריך לזכור את זה, שהכל בנוי על ביטחון עצמי וראייה מאוד מפוקחת של מה שקורה מסביב ומה שבאמת חשוב. וזה משהו השיר בא ללמד על מנהיגות, שאתה קובע לאן ללכת, אתה הולך בדרך הנכונה, ואל תפחד ואל תסתכל ימינה או שמאלה, כי אתה המנהיג. ואני לא חושב שהוא מנסה להתכוון למישהו בצורה יותר ספציפית, זה פשוט אמת שהיא נכונה לכולנו. אנחנו המנהיגים, אנחנו הולכים בראש, אנחנו נלך קדימה. כמו אותו ברבז שמוביל, הברבז עצמו זה אינסטינקט בנוי כזה. הוא אומר לכולנו, יש מין מצפון וגם מצפן שמוביל אותנו. יש לנו קול פנימי שקורא לנו להמשיך. עכשיו, קול שקורא להמשיך גם כן, ולסיים. כן, שרה, מה רצית? אני לא מבינה, זה שני אנשים כתבו את השיר? אחד, אלי מואר כתב, אבל רק את החלק הראשון, את הבית הראשון, כתב יוני רכטר, שהוא התחיל אותי. ודי, זה לא רגיל, לגמרי לא רגיל. אתה קראתם במקרים אחרים, אני שפגשתי, כן, שכתבו. כן, שניים שכתבו. אז אפשר לראות באמת את ההבדל בין הבית הראשון, שהוא יותר הסיפור התנכי, מאשר הבתים האחרים, שהם יותר עכשוויים. הוא נתן לו את ההתחלה של זה, והוא פשוט המשיך איתו. אוקיי, עכשיו לשקופית האחרונה, ואני רוצה לדבר קצת על השיר האחרון, אני מאמין, שוב, זה שיר של שאול שורניחובסקי, שמאוד ידוע. זה טוב את השיר הזה. כן, זוכרת את זה. אני מאמין. אנחנו תכף נדבר על השיר. אני מה שכן רוצה להגיד, משהו שקשור לשאול שורניחובסקי, שבעצם הוציאו שטר ב-2016, יש שטר של 50 שקל שנושא דמותו, וגם מצטט מתוך השיר הזה, יש ציטוטים מתוך השיר הזה על השטר, כן? וגם מתוך עוד שיר, והשיר הזה במיוחד, יש לו מסר מאוד אוניברסלי, וגם את השיר הזה חלק הציעו שאולי הוא יחליט
את השיר של התקווה שלנו. מה את אומרת? זה לא שמעתי. אז כדאי להתחתן, אז בואו נתייחס אליו ממש ברצינות, כי באמת חשבו שזה שיר עם מסר מאוד מאוד חזק, שיש בו הרבה רעיונות, תקווה והמון אחוות עמים, ציונות, כל הדברים האלה שצריך להיות בהמנון, ואם הוא לא הפך להמנון של המדינה, הוא הפך להמנון של הנוער העובד, של תנועת מחנות עולים, של השומר הצעיר וכו'. אוקיי? אז הוא שיר ממש מאוד מאוד חשוב. חזק. אנחנו נעבור על המילים, ואחר כך אנחנו לסיום נקשיב אותו, נקשיב לו שבחרתי במיוחד את הביצוע של נחמה הנדל, כי מי שזוכר שנחמה הנדל... בטח. נחמה הנדל, בזמנו, כשהגיעה לאוסטרליה, בעצם עוד לפני שהגיעה לאוסטרליה, אם אתם זוכרים את יורם גרוס, אני לא יודעת אם הוא עוד חי. כן, כן. הוא נפטר, יורם גרוס נפטר. הוא עשה סרטים. כן, אז הוא התקשר אליי ואמר לי, תקשיבי, דליה, נחמה הנדל מגיעה לסידני, יש סיכוי שהמועדון יוכל לארח אותה. ואז היה כזה מהיום למחר מחתיים, עשינו לה אירוע במועדון, והיא באה עם הגיטרה. מתי זה היה? והילה ליפתה אותה באקורדיון אפילו, והיה לנו אירוע עם נחמה הנדל, יותר מאוחר היא עברה כמובן לפרץ, ומשם היא חזרה לסידני, לגור בסידני. והיה לי קשר איתה עד סוף ימיה לצערי הרב, והיא נפטרה פה בארץ. בקיצור, אנחנו נחזור למילים, יותר חשוב. נעמי, בא לך לקרוא? כן, כן. שחקי, שחקי על החלומות, זו אני החולם שח. שחקי כי באדם מאמין, כי עודני מאמין בך. כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מחרתיע לעגל פז, כי עוד האמין באדם, גם ברוחו רוח אז. רוחו ישליך חבלי הבל, ירוממנו במטה על, לא ברעב ימות עובד, דרור לנפש פת לדל. שחקי, כי גם ברעות אמין, אמין, כי עוד אמצא לב, לב תקוותיי, גם תקוותיו, יחוש עושר, יבין כאב. אאמינה גם בעתיד, אף אם מרחק זה היום, אז בו יבוא, יישאו שלום, אז וברכה לאום מלאום. ישוב יפרח אז גם עמי, ובארץ יקום דור, ברזל כבליו יוסר ממנו, אין עין בעין יראה אור. יחיה, יאהב, יפעל, יעס, דור בארץ אמנם חי, לא בעתיד בשמיים, חי רוח לו אין די. חיי רוח. חיי רוח לו. חיי רוח. חיי רוח לא אין די. חיי רוח לא אין די. אז שיר חדש ישיר משורר, ליופי מנשגב ליבו ער, לו לצעיר מעל קברי פרחים ילקטו לזר. לא פלא שרצו לעשות מזה המנון. המנון, כי יש בזה כל... יש פה זה משהו מאוד מאוד לאומי. הוא כתב ב-1898, בן 23. מדהים, מדהים, מדהים. השירה שלו מדהימה. מי אתם חושבים שהוא פונה? תחכי, אני זכרתי את השיר הזה. יש לך את השיר? כן, כן.
כן, למי הוא פונה בשיר הזה? מי זה שחקי, שחקי על החלומות? זה נקבה. למדינה, למדינה. על המדינה שבדרך, עוד לא... כן, עוד לא היה לה זכר. כן, היא עוד לא הייתה, אבל המדינה שבדרך. אז זה עוד לפני ההצהרה של הרצל. נכון, הוא הרי חי גם בצרפת, הוא היה בצרפת, הוא היה בשוויץ, הוא היה בכל המקומות האלה. הייתה שם איזה מין השפעה כנראה, והנה, והוא מוציא שיר כזה שהוא פשוט וואו. מדבר לדור החדש שיצמח בארץ, דור ש... הרבה תקווה, הרבה תקווה. כן, מלא תקווה, שישנה את ה... תרבות שישנה, יבנה מדינה חדשה. יש פה משהו מאוד מאוד מרומם. תכננו את הציונות כאילו. כן. אבל הוא גם מדבר על האמון באדם. נכון. בן כמה הוא היה כשהוא הגיע לארץ? מתי? בן כמה שאול טשרניחובסקי היה? הוא הגיע בפעם הראשונה, הוא הגיע ארצה ב-1922, אז בואי נחשב. הוא כבר היה 40 ומשהו. מה הוא מתכוון במשפט? לא מחרתי על עגל פז. כן, הוא היה כבר בנורא. לעגל הזהב. לא, אז זהו, למה הוא משתמש בזה? למה? כי עוד נפשי דרור שואפת, לא מחרתיה לעגל פז. לי זה מזכיר את העגל פז התנכי. כן, אבל למה, מה זה אומר? למה הוא מתכוון? אני פשוט... איפה אתם? באיזה פר... בבית השני. זהו, שהוא לא... בדיוק אותו דבר. הוא לא יהיה לעבד. הוא אומר, אני לא מחרתי אותה... אבל למה הוא משתמש בעגל פז? זה בסוף השאלה שלי. עגל פז, זה אותו הסיפור של התנ"ך. זה הסיפור של התנ"ך, מהר סיני. בסדר, אבל איך זה מתאים למה שהוא מדבר? זה מתאים שהעם נשאר עם. העם נשאר עם, הוא שואף לעם הזה. אף אחד לא מוכר את העם. העם הוא באשר הוא, הוא עדיין עם. אני לא יודעת, אני לא חושבת. אני חושבת שיש לזה קשר אולי לסיר הבשר. בהחלט, אותו דבר. אני חושבת שהוא אומר פה, הוא אומר פה שהוא מדבר על הקמת המדינה, את החלום הציוני, הוא אומר שלא יקרה את אותו דבר שקרה בהר סיני. אני חושבת שיש לזה קשר שהוא מדבר פה, כי עוד נפשי דרור שואפת. הוא מעדיף דרור על עגל הזהב. כן, הוא לא מחר. הוא יודע שיהיה קשה. כן, כן, כי עוד האמין באדם, גם ברוחו ורוח אז, הוא... בדיוק, זהו, נומי, אלה המילים, כי עוד האמין באדם, גם ברוחו ורוח אז, בדיוק. אלה המילים, אלה המילים, זה מופיע בשקל של החמישים שהוא מופיע. כן, ברור. טשרניחובסקי מלא אמונה, מלא, כן, באדם. זה להבדיל ממעמד הר סיני, שמשה יורד והוא מאבד את האמון בעם שלו. נכון, זהו, בדיוק, בדיוק ככה. זה נגטיבי, השורה השנייה נגטיבי. הוא משווה שהוא לא רוצה שגם בארץ זה יהיה אותו דבר כמו שקרה. הנגטיביות הזאת. אני לא מוכן למכור אותה, תמונת תמורת עגל הפז. לא מוכר אותה בשום מחיר. אני גם חושבת שבחלום, החלום להקמת המדינה, להקמת הלאום, היה הנושא הזה שהיהודים לא יעלו לפלסטינה בגלל שהם קשורים לסיר הבשר. וזה אותו אלמנט שהיה באלה שסגדו בהר סיני. לשור. אתם מסכים לב שיש פה את הבית שאומר ישוב יפרח גם עמי ובארץ יקום דור ברזל כבליו יוסר ממנו עין בעין נראה אור זה בדיוק ההפך לא מחרתי על עגל פז זה כאילו מחזק את זה אני חושבת שיש
בבית השלישי למשל, זה מאוד מזכיר את תנועות הנוער ואת כל העניינות, התנועה הציונית וכל שלא, אף אחד לא יהיה רעב ואף אחד לא יהיה, שתהיה עזרה, שכל אחד, אף אחד לא ימות, לא ברעב, ימות עובד, יהיה גם דרור לנפש וגם יהיה לכל אחד אוכל. זאת אומרת, שהוא כותב פה על עירו, זה מעניין איכשהו. יש פה באמת הרבה תקווה. אני גם חושבת שיש פה את ה... הוא מדבר פה על האלמנט שהיה באותו דבר שהיהודים יצאו ממצרים, שהצטרכו ליצור דור חדש. דור שלא היה גלותי. והוא מדבר פה, הוא מדבר ממש פה על בארץ יקום דור ברזל. כבליו יוסר ממנו. זאת אומרת, דור לגמרי חדש. וזה הייתה, וזה היה באמת אידיאולוגיה כזאת, שהיה בארץ, לשנות את האידיאולוגיה של הדור. ממש, ליצור בן אדם חדש, יהודי חדש. אני חושבת, אני רוצה להגיד עוד משהו. כן, שרה. מישהו רצה להגיד משהו? אני רציתי להגיד משהו. כן, אורית. אני רוצה להגיד שאני חושבת באותה תקופה היה ויכוח עם לעלות לארץ, כלומר עם ארץ ישראל היא היעד או אוגנדה באפריקה, או הוצאו עוד מקומות בארצות הברית. גם באוסטרליה, גם את אוסטרליה. כן, אז אני חושבת שגם הקטע של הוויכוח הזה נכנס פה בשיר, שהוא מאמין כמובן בארץ ישראל, שם יעשה דור חדש, ובמיוחד בהמשך למה שנעמי אמרה, דור חדש, שאחד העם במיוחד טיפח ואמר שהדור החדש צריך להיות דור עם רוח ודי איטית להתעמלות ולכוח פיזי, כי היהודי עד אז היה ידוע כרק אחד שלומד, ולא בעל כוח פיזי, והוא מאוד היה אדבוקט לפעילות פיזית, כמו שהתבטא בקטע, התבטא בהתנהגות של החלוצים, שצריך לעבוד את האדמה, צריך לעשות פעילות גופנית, אז אולי גם את זה הוא מכניס פה. נכון, נכון. יש פה גם באותו בית של הישוב יפרח, יש פה גם שני אלמנטים שהם מאוד חשובים, שהוא מדבר להסיר את הכבלים. כבול במקומות אחרים, פה הוא יכול להיות חופשי. אז עוד פעם מדברים על חופש. אתם יודעים שאומרים עין בעין, אז זה בדרך כלל עין תחת עין, שזה משהו שלילי, אבל פה עין בעין יראה אור. אז זאת אומרת, הוא הפך את כל הדברים השליליים לדברים חיוביים. כמו שאומר, יחוש עושר. הוא יבין כאב, אבל הוא יחוש עושר. אני חשבתי, זה שיר מדהים, פשוט מקסים. לא להסתכל אחורנית, כי מה שהוא אומר, לא מחרתיע לעגל פז, זה החיים היותר טובים שהיו. צריך עכשיו לחשוב על החיים שיהיו, ולא לחשוב מה שהיה. נקודה טובה, נכון. אני רוצה להוסיף לזה אולי, דליה, ש... זה לא מפתיע שהוא כתב את זה בגיל צעיר. דעת שילדים הם נאיבים, הם תמימים, הם עדיין לא, אין להם את כל הניסיון שיש להם בוגרים, עם כל הכישלונות והבעיות שהיו להם. אני מנסה לחשוב, הוא היה, כן, כן, כתב את זה בגיל צעיר עדיין. אמרת 22, 23. ואני חושב שמה ששר אמרה זה מאוד נכון, כי הוא אומר, כי עוד נפשי דרור שואפת, זאת אומרת, עדיין נפשו לא היא טהורה, יש בה את היכולת לראות דברים בצורה מאוד מחוץ למציאות הקיימת. נאיבית אולי אפילו. מה? כן, יש בה הרבה נאיביות, אבל אני חושב שזה מה שיפה באנשים צעירים, הם חושבים מחוץ לקופסה, יש להם חלומות, יש להם... רצונות, הם לא, עדיין הוא לא מכר אותו לעגל פז של החיים, עם כל מה שקשור לחיים,
מקצוע ומשפחה וכל הבעיות האלה, הוא עדיין נמצא במצב שהוא יכול לחלום חלומות, ואני חושב שמאוד מאוד הביע את התקווה שדברים יכולים להשתנות. אני חושב שאנחנו גם... רגע, חנה. אני רוצה לשאול אותך, השיר כתוב בלי ניקוד. נעמי, קודם נעמי, אחר כך נחזור אלייך, שרה. אני רק רציתי להגיד שאנחנו צריכים להבין, להמשיך מה ששימון אמר, אנחנו צריכים להבין באיזה קונטקסט השירים האלה נכתבו. והשירים האלה נכתבו בתקופה שלאומיות, לאומיות וסוציאליזם וכל האידיאולוגיות הגדולות האלה, התחילו להשפיע מאוד על, לא רק על הציונות, לא רק על יהודים בחול, אבל על הרבה, על הרבה מדינות, להרבה מדינות. אז הוא גם בא מרוסיה, ששם זה כבר התחיל המהפכות. כל ה... כן, כל הבסיס של המהפכות, והיו מהפכות באירופה, אז זה בא משם, וכמובן שאתה בגיל צעיר, אתה הרבה יותר מושפע מהרעיונות האלה, מאשר אתה יותר מבוגר, אבל הציונות, זה מה איפה שהציונות התחילה. מישהו קרא, זוכר את הספר דניאל דרונדה? כן. של ג'ורג' אליוט. כן. אז התחילו כל הקונגרסים היהודיים וכל זה. כן, כן. אז ברור שזה השפיע על משוררים. זה אותה תקופה. בשיר יש רוח חלוצית. זה התחלת החלוציות. וכאן זה ההתחלה. השיר שלו זה התחלת החלוציות שהתחילה בארץ. לאומיות, להרגשה של לאום. כן. אני רוצה לשאול אותך, השיר נכתב בלי ניקוד? אני רואה אותו בלי ניקוד. אז לא ניקדו, אני חושבת שניקדו 1899, מתי הוא נכתב? 1899. בדרך כלל כל שיר היה נכתב עם ניקוד. לא, אז ראיתי את ה... יש פה שום כמו ראיתי את המקורות שלה, כבר לא זוכרת. לא, לא, לא יודעת. anyway, לא בטוחה. יש לי איפשהו את הספר של שאול טשרניחובסקי. באמת יש הרבה מה לראות, אתם יכולים לעלות לגוגל, יש הרבה ללמוד, דברים מהממים, אבל אין זמן לדברים האלה. אפשר לשמוע את המוזיקה לשיר הזה. אפשר לסיים בשיר, אני מאמין, בביצוע נחמה הנדל. נקשיב ביחד. שיר מקסים, הרבה תקווה. אני מאמין. Oh, yeah.
שימון, תעלה אותנו כולנו. זה בלורית הייתה לו. הלוואי על כולנו. כן, תודה רבה, באמת היה באמת מעניין. מאוד מעניין. מאוד קצר באמת, אז התחלנו מרעיון של בעלת האור, עברנו גם לקטע התנכי, עברנו משאול לשאול, לשאול שבאמת חיפש את האור והגיע שהממלכה שלו הסתיימה. לשאול את שאני חופשי שהגיע מרחוק עם הרבה תקווה ונתן לנו המון המון תקווה ושפה עשירה ולכל החיים שלנו ותודה לכם על ההקשבה. תודה רבה. לסי אין כמוהו. האם יש, דניה, יש עוד סופרים בישראלים ויהודים שכותבים על מכשפות או בעלות אוב ומשהו? כן, בטח. אני, לא, באמת, מעניין, מישהו קרא איזה משהו על מכשפה? שמעון, אתה קראת משהו על זה? אני אגיד לך מה. לא, לא, מעניין לחשוב שבאמת לא כותבים. You know, בספרות היהודית והישראלית אין... מירי, כבר לא קוראים להם מכשפות יותר. קוראים להם מידיום היום. כבר לא קוראים מכשפות, קוראים להם מידיום. כל המידיום, אוהב. זה עכשיו אחרת, כן. יש, קודם כל, יש משוררת ישראלית שכותבת, רחל חלפי קוראים לה, אבל לא רציתי להביא אותה לעניין, כי רציתי באמת להתמקד על הדברים האלה, שהיא כותבת במיוחד על מכשפות. אז יש, יש יהודים שכותבים. כשמדברים על מכשפה, תמיד אני רואה את המטאטא. אני רואה את בבא יאגה. הנה, רחל חלפי, מכשפה, מופנמת, והיא כותבת שהיא בתור משוררת, היא רואה את עצמה כמכשפה, והיא כותבת הרבה על מכשפות. את כל שירי המכשפות התחילה לכתוב במחצית הראשונה של שנות ה-70, היא פרסמה אותם ב-1979, ובספר שקוראים לה נפילה חופשית, בלי המטאטא, כן? אז כן, איזו שאלה יפה ולסוף כזה. אז הנה, נותנת לך גם תשובה שאכן כן. כנראה שהיא מידיום, כמו ששימן. אני חושבת. מירי, מירי. ובאמת השירים שלה באמת שרים אותם, אז זה לא... מירי, אז תרשמי לעצמך השם שלה. ואז קוראים לה להקת המכשפות. מירי, תרשמי את השם שלה ותעשי לנו... אני נגד מכשפות, אני לא אוהבת בבא יאגה. את העלית את זה, לא אנחנו. אל תשכחו שלכל אישה שלא התנהגה כמו שהיא צריכה להתעשו את המכשפה. זה נכון. גם מדברים אם את רוצה להיות נסטי לאיזה חברה שלך שהייתה נבלה, אז גם קוראים לה מכשפה.